רשמית, היום האחרון שלנו, ושום גשם לא יעצור אותנו, אז שמתי בגד ים, השמש מבצבצת, ובואו נתלבש. קודם כל תראו איזה יפה הוא. נשלב אותו עם המין מטפחת העצומה הזאת, שזה אחד הדברים הכי שווים ושימושיים שקניתי בחיי. הוא כל כך ישן. קפה לחצי. אני הולכת לקשור את זה מקדימה ככה, קצת נמוך. יש שמש אבל לא מספיק, אז נחזק את השיזופון עם סטיק איסלה ו waterproof lip liner גוון אנטיק. הוויאנס, תיק, מושקוף. לוק מושלם לים. אז מה אני לובשת? הבגד ים ממותג שקוראים לו לידו, אני לא מוצאת תיוג, צעיף, מטפחת, H&M, תיק, זרה, כפכפים, הוויאנס, משקפי שמש מיו מיו, איפור צ'יק, Il maquillage. See you tomorrow.